שלום, שמי אסתר הברפורן, אני נטורופטית וגם מאבחנת לקויות למידה לילדים לקויי למידה. אני ממליצה בכל ליבי לקחת את הג'וסט פלאס, כי אני רואה בו משלים, אחד המשלימים היפים ביותר, הטובים ביותר, אני גם טבעונית, אז לכן אני רואה בו שלמות לתת גם לילדים, גם למבוגרים וגם למקרים של חסכים ומקרים של רפואה משלימה. אני מאוד מאוד ממליצה לילדים ליקויי למידה לקחת, כי אני רואה שיפור מדהים בבעיות קשב וריכוז, בבעיות למידה, וכן אני רואה מאוד מאוד הצלחה בבעיות של כאבים ובעיות של פיברומיאלגיה וכל מיני מקרים שהג'וש עושה בו פלאים.